מה המצב חברים? שמואל מלכי טאטו כרמיאל. הפעם נדבר על החלמה. אז אחרי שסיימנו את הסשן של הקעקוע, המקעקע עוטף לכם את אזור הקעקוע וניילון נצמד. אחרי שעתיים חובה עלינו להוריד את הניילון, לשטוף את האזור במים פושרים, לנגב את המקום בפפיחות ולא בניגוב, לייבש טוב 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 ולמרוח שכבה דקה של משחה. על הפעולה הזאת אנחנו חוזרים 3 פעמים ביום במשך שבועיים. שטיפת ידיים, שטיפת אזור הקעקוע, ייבוש בתפיחות ושכבה דקה של קרם שמיועד לקעקועים כמובן. משהו שמאוד חשוב, ואני פוגש אנשים שעושים את הטעויות האלה, זה שמחזירים את הניילון הנצמד למקום הקעקוע. זה אסור חברים, מקום הקעקוע חייב לנשום. הדבר היחיד שאנחנו עושים זה מה שדיברנו עליו, ניקיון, שטיפה, מריחה של משחה מיועדת לקעקועים. בסרטון הבא אנחנו נדבר מה אסור לעשות. לעוד תוכן מעניין ועוד שאלות, תרשמו לנו בתגובות ונשמח לענות לכם על השאלות שלכם. ניפגש בסרטון הבא.